אנחנו בגשם השוטף, מטיילים בגן תבלינים, לא יכולים לראות כלום, כי הכל פה רטוב, אנחנו נרטבים עד לשד עצמותינו, ואהרון ופוכי פשוט מדהימים איך הם הולכים. גלית, זה בשבילך. מה זה? אננס. כן. זה מספר שיש להם גם ירוק וגם... ירוק וגם אדום. האמת היא שעוד מעט אפשר יהיה לוותר על המטריה. אין ברירה, אנחנו נרטבים לגמרי. נרטבים לגמרי, גם ברגליים. מקום קסום, אבל אנחנו בקושי יכולים לראות אותו, כי הגשם הורג אותנו. יותר בטוח.